stato. Luciano! Luciano! אני מבקשת, אני מבקשת מעניין אותי. מה עם המפלגה? בוא נביא את זה. אני המצאתי את התרגיל הזה, מה, שכחת, ידידי? אני לא זכחתי, אני, בוזג לא ישב לידי, ואשי יושב כיסא אחד לידו ומשגע אותו כל השיעור. ואתה זוכר מה קרה? מומנט. בוא, תקום רגע. אתה יכול להסביר לי? לא יכול קצת לרדת? תסביר, תסביר, תסביר. אני עונה, אנטוני, דיסקנט עונה. בוסן, ין? נני מהפרסון... נני זה... ממנטו, ממנטו. אקו, מיג'ו סן ין. לא, 120 אלף, לא, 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 לא. תלך ואחרי זה נראה לחשוב. זה מה, שוגה, שוגה. בוא, אתה תקום. תגיד, נראה לך 120 אלף דולר? בוא, אולי ניקח אותו. בוא נגבור עם זה, פוליטיקה מחזירה את הכסף. שוגה. כוי יארי מסכה. כוי יארי מסכה. נס קפה, כמה סוכר הוא? לא, נס קפה, גנאי. מה הוא שותה? יונגו אספרסו, כוהי, ארי מסכה. כבוד, הוא שותה מה שאנחנו שותים. קומפרסו הפוך, עם קצת סוכר. קומפרסו הפוך, מה רצית? מה קומפרסו? נשתה את המכה? שותה. אה, אותו, הכל בגדול אצלנו. רק הוא ניג'ו סניין, דקה. אנחנו לא משלמים לך. תצביר. מה אתה נה? שוגה, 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 רגע, רגע, רגע. שוגה, שוגה, אל תלך. אל תלך. הוא פה נאידס. איזה הומבר. Este hombre, sí. No. Yacar. Hijo, yacar. Este hombre. No tiene ojo. ¿Vale? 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 No tiene ojo, no tiene ojo. No, no está viendo con un ojo. Vai. Dai ya budesca. Mátale. Mátale, mátale, mátale. Thank you.
אתה יכול להיות ראש ממשלה, אני אשר... אני ראש ממשלה, אתה עשה... אתה יכול להיות ראש ממשלה, אני אשר... אני ראש... אני ראש... אני יכול להיות שר ביטחון. עכשיו אני יכול להבין מה? עכשיו אני יכול להבין... לוציאנו! זכור לי... בחורשה שם, בליד בית הספר, היו מחים של שרון סבא. הוא התעלף שם. אז מה, הוא לא התעלף? זה נשמע מדהים הסיפור הזה. זה משהו נראה לי דמיון. Gymnastics, ease and pepped up. You get swept up, smacked up, backed up. Your crew's on back. Full range of strangers, angles. You get tangled, twisted side of factions. Channels with... My intellects proceed with diesel power. ואז הוא נסע לעתיד, ושם הוא ראה כל דבר שקורה בעבר, זה נשמע מאוד מקסים, מדהים, מדהים, תפשוט. אני יכול עכשיו להבין איך הוא נכנס לעומקים. עכשיו אני יכול לנסות להבין איך הוא התיימר לדעת את העתיד של כל תלמידי דלת שלוש. באמת, זה עכשיו אני נזכר איך הוא היה זוכר. עכשיו אני יכול לזכור איך שהוא היה זוכר כל אחד ואחד, אבל ממש בצורה מדויקת. עכשיו אני יכול להבין, כשהוא קם מהעילפון שלו, הוא דייק בכל אחד ואחד בול לעתיד שלו. ופילקשטיין צדק, והוא דייק. יאללה. זה קרה. וזה קרה. Understand.
יפהפנים. חומר, אנטי חומר. אפשר להפריך אותו.